אוקיי, אז זאת האפליקציה של YQT Smart. כמו שאתם רואים, ניתן לראות פה את האזור שבו נמצא השעון. אז לוחצים על המפה ובעצם נכנסים פנימה. למטה אנחנו יכולים לבצע רענון של המיקום ולראות איפה הוא נמצא כרגע. אנחנו יכולים לראות איפה נמצא השעון שלנו. אז בעצם אנחנו מכאן צריכים לחזור אחורה, ואם אנחנו רוצים לבצע הזנה של אנשי קשר, אז יש לנו פה אייקון שנקרא טלפון, נכנסים אליו, ופה אנחנו יכולים להוסיף מספר חדש, לבחור את הדמות, איזה דמות אנחנו רוצים, לצורך העניין אמא או אחר, להזין את השם של האיש, שזה יהיה נגיד אלון, מספר טלפון 05-3222-1222 ולבצע שמירה. לאחר שביצענו שמירה, זה ישמור את זה באיש הקשר, וכמו שאתם רואים פה למטה, נשמר איש הקשר. ואז מבצעים אחד לאחור, צעד לאחור, יש לנו צ'אט, שפה ניתן לבצע שיחות עם השעון. שיחה זו שיחה רגילה, אפשר לבצע שיחה רגילה גם כן לאו דווקא מהאפליקציה. התאמת עוצמת קול של המכשיר, אנחנו בעצם יכולים לעשות איזושהי התאמה של עוצמת הווליום של המכשיר עצמו. פיקוח על יישום, זה בעצם מאפשר לי לנטרל אפליקציות מסוימות שנמצאות בתוך השעון. לצורך העניין, אם אני לא רוצה שהילד ישתמש בסטופר או בפנס או בחייגן, לצורך העניין חייגן, אנחנו לא רוצים שהוא יבצע חיוג לאנשים זרים, אז אנחנו יכולים להגדיר לפי פרק זמן מסוים או לא, כרגע נעשה לא, ופשוט נבטל את זה. אבל ברגע שאנחנו מבטלים פה, אז אוטומטית בשעון, ברגע שמנסים להיכנס לאפליקציה, היא לא מאפשרת את הכניסה. שוק חיוג, יש לנו כאן את המסכים שאנחנו יכולים להחליף. לחיצה ממושכת על המסך של השעון בעצם תחליף לנו את הרקע של המסך שלנו, וגם דרך השוק ניתן להחליף. יומן שיחות, אנחנו יכולים לראות מי הם האנשים האחרונים שהחיגו לשעון. הם בן משפחה, אנחנו רואים פה את כל האדמיניסטרטורס, כל מי שבעצם מחובר לשעון הזה. מרכז מידע, שיחות SOS או עם הסוללה חלשה מדי. שיחות חירום זה כמה פעמים בעצם בוצעו שיחות, זה לא ההגדרה. תכף אנחנו נגיע להגדרה. פה אנחנו מעדכנים כל כמה זמן אנחנו רוצים שה-GPS יתעדכן, ופה אנחנו מגדירים את מספרי החירום. אז אנחנו בעצם לחיצה ממושכת על כפתור ההפעלה והכיבוי תפעיל לנו את לחצן החירום. אז פה אנחנו יכולים להזין את המספר, מה שצריך, ואז מבצעים שמירה. ורק לאחר שעושים שמירה אנחנו מקבלים פה התראה שבעצם המספר נשמר. לחיצה ממושכת על כפתור ההפעלה והכיבוי יפעיל את זה. שיחת וידאו, בעצם ניתן לבצע שיחה וידאו או שיחה קולית לטלפון, ובעצם מה שזה יעשה זה יתקשר לשעון, ואם עונים בשעון, אז גם בשעון יראו את מה שאנחנו רואים כאן על המסך, ואנחנו נראה את מי שנמצא בצד השני של השעון. להקפיץ חברים זה שני ילדים לצורך העניין שיש להם את אותו שעון, אז אנחנו נכנסים לפה ובעצם מבצעים חיבור של השעונים ביחד. הנה, בבקשה. בגלל שאנחנו באמצע שיחה, הקלטה זה בעצם לא מאפשר, אז אפשר להגדיר עכשיו, ואז בעצם אנחנו שמים פה את השם, אז הנה זה כן מאפשר. אז מזינים פה את השם של אותו ילד בעל השעון השני, ופה את המספר טלפון של הילד עם השעון השני, ואז השעונים מתחברים והילדים יכולים לדבר ביניהם ולשלוח הודעות ביניהם. מצב כיתה, מצב שבעצם אנחנו מנטרלים את השעון לשימוש בשעות מסוימות ובימים מסוימים. זאת אומרת, אני יכול לבחור את הימים ואת השעות שבהם השעון לא יהיה זמין לפעילות. זה אומר שלא ניתן יהיה לתקשר עם השעון, הוא יהיה כמו במצב טיסה. רק לחיצה ממושכת על כפתור ההפעלה והכיבוי, במידה והגדרתם את ה-SOS, רק זה בעצם יעבוד.
שעון מעורר, די ברור, מצא את המכשיר, לחיצה על זה, בעצם תפעיל את הצליל של השעון שנמצא איפשהו, אנחנו מחפשים אותו, אז בעצם ככה אנחנו יכולים למצוא את השעון. ניטור קולי זה בעצם האזנה. אנחנו מזינים פה את מספר הטלפון שלנו, אוקיי? ואז לוחצים אישור, ורק לאחר שנלחץ אישור נמתין עד 10 שניות, 20 שניות, ואז בעצם השעון יחייג אלינו ונוכל להאזין למה שקורה מסביב לשעון בלי שהשעון ידע. טיימר זה בעצם מאפשר לנו לקבות ולהתחיל את השעון מראש בלי שהילד יבצע את הפעולה בעצמו. הורים אוהבים את זה רק בשביל לשמור על סוללה. מצב סצנה זה בעצם מצב, להגדיר מצב שקט או מצב צלצול. אין פה רטט בשעון הזה ספציפית, יש שעונים שכן יש להם, זה תלוי בשעון שאתם רוכשים. הגדרות תזכורת ל-SMS, הם פחות רלוונטי לא בכל השעונים. החלף הגדרות, בעצם אנחנו יכולים לנטרל גם פה את הפיצ'ר של החיוג, מה שאמרנו, דיברנו עליו קודם, זה שתי מקומות שניתן לעשות את זה. אלבום זה בעצם התמונות שבוצעו מהשעון, אנחנו נכנסים לכאן ואנחנו נראה פה את כל התמונות. מה עוד יש? יש לנו את שעוני, שוב, זה במידה ואנחנו רוצים לעשות איזשהו טרק, איזשהו מעקב על ה-SMS'ים שהשעון מקבל. וזה בעצם מאפשר לנו לראות את כל ההודעות שהילד מקבל, כל ההודעות SMS שהילד מקבל לשעון. הם דחי שיחות מוזרות, זה בעצם לדחות שיחות זרים. ברגע שמפעילים את הפיצ'ר הזה, רק אנשי הקשר שמופיעים כאן יוכלו לחייג לשעון. מי שלא מופיע כאן לא יוכל לחייג לשעון. עוד משהו, תשובה אוטומטית. אם מגדירים תשובה אוטומטית, אז בעצם השעון יענה אוטומטית בלי שהילד יצטרך לענות. אזורי זמן זה אזורי זמן, בוחרים איפה אנחנו נמצאים. כרגע אנחנו באזור ישראל, זה +2, אזור ג'רוזלם. בעצם בוחרים פה את האזור זמן, אבל זה מגיע כבר דיפולטיבית מוכן. אם אתם רוצים להחליף את השפה, אז ניתן להחליף אותה כאן. LBS, להגדיר אם אנחנו רוצים שהשעון יהיה על LBS או GPS. להחזר מכשיר זה בעצם לאפס אותו להגדרות יצרן. סינכרון זמן זה בעצם לסנכרן אותו עם הזמן שאנחנו הגדרנו פה באפליקציה. לאפס את המכשיר, די ברור, להפעיל אותו מרחוק, לקבות את השעון מרחוק ולהתנתק מהמכשיר. אז אם יש שאלות מעבר לזה, נשמח לענות.